Кирова на соли втол. Реупитрон. גזור את הפונקציות הבאות. fx שווה 3 e בחזקת x ועוד e בחזקת 2x ועוד e בחזקת מינוס x ועוד 2x ועוד 1. ובכן הגזירה של הפונקציה. אמרנו שהנגזרת של e ב-x זה e ב-x. אז 3 הוא מקדם ולכן הוא נשאר מקדם. אז בעצם הגזירה של 3 e ב-x זה 3 e ב-x. נשאר אותו דבר. לגבי הגזירה של e ב-2x, אז e ב-2x נשאר e ב-2x. אבל כופלים ב-2. למה 2? נגזרת פנימית של החזקה. אותו דבר פה, e במינוס x נשאר e במינוס x, אבל כפול מינוס 1. שוב, הנגזרת הפנימית של מה שיש בחזקה. ועוד, נגזרת של 2x זה 2, ונגזרת של 1 זה 0, נעלם בגזירה. 2x ו-1 כמובן נגזרים כרגיל, כמו שאתם מכירים עד היום. אם נסדר את מה שכתוב פה, אז זה 3 e ב-x ועוד 2 e ב-2x פחות e במינוס x ועוד 2. זו הנגזרת. לסיכום, אם יש נגזרת פנימית למעריך, אנחנו כופלים בו. אוקיי, בואו נראה דוגמה. e בחזקת x בריבוע פחות 3x ועוד ex. הנגזרת של e בחזקת x בריבוע פחות 3x, קודם כל e בפיכס נשאר e בפיכס. אבל אנחנו כופלים בנגזרת הפנימית של המעריך, במקרה הזה 2x פחות 3. אוקיי, אז e בפיכס נשאר e בפיכס כפול נגזרת פנימית. מה לגבי ex? תשימו לב לא להתבלבל. ex זה לא e בחזקת x, זה e כפול x. עכשיו e זה מספר. זאת אומרת, כמו שקודם היה 2x, גזרנו ונשאר 2, עכשיו אם יש ex, כשנגזור יישאר פשוט e. זה הכל. זה המקדם של x והוא מספר. ושוב אפשר לסדר את הדבר הזה, 2x מינוס 3, e בחזקת x בריבוע פחות 3x, ועוד e. זו הגזירה. דוגמה הבאה, e בחזקת סינוס x. לא לפחד, לא להיבהל. בסך הכל שילוב של e וסינוס זה דבר שיכול לקרות, למרות שהוא נדיר, אבל יכול לקרות. ואיך גוזרים למשל דבר כזה? הנגזרת של e בסינוס x זה נגזרת של בעצם e בפיכס, כמו שהיה קודם e בפיכס. נגזרת של e בפיכס זה e בפיכס. כל זה כפול נגזרת פנימית של המעריך. נגזרת של סינוס זה קוסינוס. זהו, אפשר כמובן לרשום את זה הפוך, קוסינוס x כפול e בסינוס x. זהו, זאת הגזירה של e בסינוס x. אוקיי, בואו נראה גזירה של 2 בחזקת 3x, כלומר בסיס שהוא לא e. איך גוזרים בסיס שהוא לא e? אז אמרנו שנגזרת של a בחזקת x או 2 בחזקת x זה יהיה 2 בחזקת x ln 2. אבל במקרה הזה זה יהיה 2 בפיכס נשאר 2 בפיכס. כפול ln 2, בגלל שהבסיס הוא לא e, וגם כפול 3. למה כפול 3? כמובן נגזרת פנימית של 3x. זה יוצא בסך הכל 3 ln 2, כפול 2 בחזקת 3x. זו הגזירה. שוב, 2 בפיכס נשאר 2 בפיכס, אבל ln 2, כי גזירות של a בחזקת x מלוות בln, ln a, וכפול 3 נגזרת פנימית. אוקיי? עוד דוגמה. 3 בחזקת x בריבוע ועוד 4 בחזקת מינוס x. הנגזרת 3 בפיכס נשאר 3 בפיכס, אבל כפול ln 3 וכפול הנגזרת הפנימית במקרה הזה 2x. נגזרת של x בריבוע זה 2x. וזהו. וכאן 4 בפיכס נשאר 4 בפיכס, כפול ln 4, כפול מינוס 1. מינוס 1 נגזרת פנימית של מינוס x. אם נסדר את מה שכתוב פה, אז יש לנו פה 2x ln 3, כפול 3 ב-x בריבוע, ובגלל המינוס 1 פה יש פחות ln 4 כפול 4 במינוס x. זהו. זו הנגזרת.